וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. מה זה טוב מאוד? אומרים רבותינו הקדושים, מאוד זה מהיצר הרע. מאוד זה, כל הדברים הקשים שיש בעולם זה המאוד. איך אפשר לומר דברים קשים שהם טובים מאוד? תגיד לי על דבר טוב שהוא טוב מאוד, אני מבין. תגיד לי שללמוד תורה זה טוב מאוד, זה טוב, אני מבין. תגיד לי על דבר של טוב שזה טוב מאוד, אני מבין. אבל נגיד על דבר רע שאתה יודע שהוא רע, יצר הרע, אתה יודע שהוא רע, בעיה, אתה יודע שהיא רעה, אתה יכול להגיד על זה, הנה טוב מאוד, אתה יכול להגיד על משהו רע של טוב מאוד, ועוד מאוד. אז רבותינו הקדושים אומרים, מאוד זה, תהפוך את המילים, זה יוצא אדם, מם א' ד' אדם, שבאדם, אם אדם יודע, וכולי, יש לזה הרבה פירושים. אז איך אפשר לומר על הרע שהוא טוב מאוד, ואיך אפשר לומר שאלוקים, הקדוש ברוך הוא, שכולו טוב, יצא ממנו רע, הוא יברא רע, מה הוא ברא את הרע? הוא יצר את הרע? הוא עשה את הרע? אז על כל העניין הזה של הרע צריך לדעת איך להסתכל. וירא אלוקים את כל אשר עשה, אם אתה רואה את כל מה שהשם עשה, את כל החיים, את הגלגול הזה ואת הגלגול שעבר, ואת הגלגול שאתה לא יודע בכלל מה קרה, ואתה רואה גם מה שיהיה היום ובעוד 5 שנים ובעוד 7 שנים ובעוד 10 שנים, ואתה רואה את הכל ואתה מסתכל על הכל, אז אתה מבין שזה טוב מאוד. אבל אם אתה מסתכל על דבר עכשיו נקודתי ואתה מפרק את הבעיה שיש לך לבעיה, בעיה, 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 אז אתה לא מבין למה זה קרה לי, למה זה יצא לי, למה עשו לי כך, למה חייבו לי כך, למה ציירו אותי כך, למה פלוני עשה לי כך, למה אלמוני עשה לי כך. אז מתי שאתה מפרק את זה ואתה רואה את זה בתור דבר, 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 אז זה דבר שהוא לא מובן, אתה לא יכול להבין את זה, זה כואב לך, זה קשה לך. רק אם אתה לוקח את כל התמונה בכלליות ואתה מסתכל על כל התמונה בכלליות, אז אתה מבין שכל מה שהשם עשה, הכל טוב מאוד. הכל טוב מאוד, רק בכלליות. היום אחרי 12 שנים שאנחנו מסתכלים על הכל, הכל טוב מאוד. הכל טוב מאוד, לא היה דבר אחד שלא היה טוב, הכל טוב מאוד. אבל באותו רגע שפירקנו וחשבנו על הרגע ועוד רגע ועוד רגע ועוד רגע, אז אדם לא מסתכל על זה בצורה נכונה. אבל ברגע שאדם מסתכל על הכל, על כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה, הקדוש ברוך הוא בורא את הכל ועושה את הכל, והכל, אם אתה מסוגל אלוקים את הכל לכל, תסתכל על כל התמונה, ואנחנו לא יודעים מה הגלגול שעבר, אנחנו בגלגול הזה רק יודעים מה יש פה היום ומה יש פה לפני שנה, ומה לפני 5 שנים, ומה לפני 10 שנים, לא יודעים את הכל. אבל אם אתה באמונה חזקה, באמונה שלך חזקה, והאמונה שלך גדולה, ואתה מסתכל על כל התמונה כולה בכלליות, אתה רואה שכל מה שהשם עשה, הכל טוב מאוד. תפרק את זה חתיכות חתיכות, זה היום בנורא. כל אדם שיש לו בעיה, והוא מפרק אותה רגע רגע, הוא סובב סבל גדול ביותר. אבל מתי שאדם יודע, זה כמו אדם שהולך לחיית וקונה בד יקר, ואומר לחיית תכין לי חליפה, והחיית חותך אותה, ואותו אדם את הבד, ואותו אדם לא מבין מה זה לברוא חליפה, מה זה ליצור חליפה, והולך לחיית ורואה שחתכו את הבד, הוא בוכה, הבד עלה לי הרבה כסף, מה חתכת אותו? אבל החיית אומר, תחכה, חתכתי את היד, חתכתי את המכנסיים, לאט לאט זה ייווצר מזה חליפה. מתי שאתה נכנס לתהליך של בנייה, לתהליך של משהו, של ליצור משהו גדול וחשוב, אז זה לוקח זמן, חותכים את הבד. אם תסתכל על הבד החתוך, זה יכאב לך. הבד היקר, איבדת אותו, אבל אחר כך זה נהיה חליפה.